טוב, שלום, אני אורי בנבנישתי, אני נציג של תנועת ה-Street Workout Israel, והיום נלמד איך לעשות את התרגיל דגל אנושי. יש לי פחות רוח. טוב, מה שחשוב, שיד ימין, זה בעצם היד החזקה לפחות אצלי, תהיה למעלה, בתנועה מלמעלה, כי ואז כל החלק הזה יעבוד. זה בעצם החלק שמרים אתכם בכנפיים. איך עובדים על הכנפיים? המון מתח רחב, ניסיונות לדגל, זה בעצם עובד על הכנפיים. וכמובן המון שרירי ידיים ובטן ושרירי ליבה, שבעצם יחזיקו את הגוף ויעצבו אותו. אז דבר ראשון, יד ימין למעלה או יד החזקה, שכל הגוף יהיה למעלה, באחיזה כזאת, אוקיי? על עמוד זה תנועה כזאת, מלמעלה, ועל סולם, זה תנועה כזאת. יד החזקה מפה, נכנסת בצורה הזאת, רואים את זה? ויד החזקה, יד שמאל, במצב הזה. מה שאני אעשה עכשיו זה פשוט, והכי חשוב, לדאוג שתהיה יד מתחת ליד. שלא תהיה יד פה ויד פה, מצב כזה. שיהיה ממש יד מתחת ליד. אורי, אני מקווה שישמעו אותך. אוקיי? אז יד ימיני פה, יד שמאל נכנסת פה למטה במרחק כזה בערך, לא רחב מדי ולא צמוד מדי. מרחק כזה. ותהיו פשוט באוויר, תיישרו, תכניסו את כל הגוף, ושכל הגוף יהיה ישר אליכם. במצב כזה, לא ככה, ולא ככה, ולא ככה. שכל הגוף יהיה ככה אליכם ישר, מונח לקיר. אוקיי? זאתי, שתהיה ממש ישרה, מעולה, ב-100%. וזאתי גם ישרה. פשוט שני ידיים ישרות אוטומטית, 100%. אין פה לא ככה, ולא ככה, ולא ככה. אוקיי? אז אמרנו גוף ישר, ידיים באותו קו, ולהחזיק את עצמכם באוויר. אין פה שרירים, אין פה כלום, פשוט שאת תתמוך ותישאר ישרה. אם תקפלו אותה, אתם תיפלו. שימו לב שוב. כזה לקפל רגליים קצת. אין פה כוח, אין פה כלום. ואם אתם רואים שאתם זזים אחורה, תייצבו עם השרירי העמוד ועם הכפות ידיים לזוז בחזרה לשם. מדגים. אם אתם זזים אחורה, להחזיר. אם אתם זזים קדימה, להחזיר. תשחקו עם זה, פשוט תייצבו. צורב אליי למסך. אוקיי, אחרי שאתם שולטים בעצם בזה, להיות באוויר ככה, מספיק 10 שניות, ולהתאמץ, תעברו בעצם לדגל הקל יותר, נגיד זה ככה. זה בעצם אותו דבר שעשינו, רק לקחת תנופה עם הרגל השנייה שלמטה, ולעלות כאילו גבוה למעלה, ולהישאר למעלה פשוט, שתרגישו איך זה, את התנועה ואת הכל. עושים אותו דבר. יד חזקה למעלה, שכל השריר הזה ירים, כל הצד הזה מרים אתכם, האלכסונים, הכנפיים, הידיים, וזאת אותו דבר ישרה מלמטה תמכת. קחו תנופה עם הרגל, רואים את זה? ככה, מפה, תתחילו במצב הזה. בתוך כדי שאתם עולים, הגוף עולה ישר למעלה, בטן כלפי מעלה ועולה למצב הזה. נדגים. בהתחלה תקפלו רגליים ככה איך שאתם. אחרי שאתם נשארים ככה מספיק זמן, תיישרו רגליים. תשארו ככה 10-20 שניות, זה לא עניין קשה. ואז לאט לאט תורידו רגל אחת, תעשו פיסוק, תחזרו. תצענו על הקיר, על הסולם. תהיו ככה, תרדו טיפה לאט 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 ותעלו. זה בעצם יבנה לכם את הבסיס ותשלטו באחיזה עם הפניות ועם הכל, ויחזק לכם את כל החלק הזה לאט לאט בהדרגתיות. אוקיי, אחרי שאתם שולטים בזה ועושים את זה סביב ה-10-15 שניות, אותו דבר, יד למעלה, אותו קו, מתחילים עם הרגל פה כתנופה, עולה למעלה, גוף ישר, ומנסה לאט לאט לרדת למטה. ירדתי. זה המטרה בעצם, זה דגל רגיל. שוב פעם, תמשיכו ותמשיכו לנסות. עליתם למעלה, אם קשה לכם לעלות ואתם מפחדים, תקראו לחבר שישמור לכם מהצד, שפשוט תתמוך ברם.
אז שאתה מקפל את הרגליים. אוקיי, אחרי שעשיתם את זה ואתם בעצם עליתם וטיפה ירדתם, הרי להישאר במצב הזה בעצם המצב הכי קשה, מצב כאילו מאוזן לרצפה, תעשו את זה. אותו דבר. עליתם ומעלה, קיפלתם, נשארתם, תעשו פיסוק גדול ותרדו לאט לאט. זה הרבה יותר קל מרגיל. אם זה קשה לכם, תקפלו רגליים לחזה ותרדו ככה. ככה בעצם תיישרו את הרגליים, יהיה לכם יותר קשה, אם תקפלו יהיה לכם יותר קל. תתחילו בהדרגתיות לאט לאט. אין פה מה למהר, לא עובדים על זה ביום יומיים והם מצליחים. אוקיי? תמשיכו פשוט לעשות את זה הרבה זמן, לאט לאט תיישרו רגליים, תחזיקו 10-15 שניות, כמה שאתם יכולים, כל יום תשקיעו פשוט. אוקיי, אחרי שעשיתם את זה, יש בעצם את סובב עלי את המסך. יש בעצם את התרגילים המתקדמים יותר, בשלב שנועד ליותר מתקדמים, ליותר חזקים, ליותר מנוסים. זה בעצם כל המתח מפלג, המדרגות, אין ספור תרגילים שאפשר לעשות בזה. אז אני אדגים. תרגיל אחד זה המדרגות. תרגיל מאוד מפורסם, עושים אותו בהרבה מופעים של human flag ודברים כאלה. בקרקס, בסרטונים. הוא מסובך, יש בו הרבה טכניקה, אבל אפשרי. רואים טוב? כן. אותו דבר. פה. מתחילים ככה, ברגל ימין. נמתחים עם הגוף, אותו דבר גוף ישר. ומתחילים שהרגל מתוחה בפלקס. לא פוינט פלקס, שיהיה בעצם מדרגות יפות, שיהיה תנועה מלאה. כמו שאתם עולים מדרגות רגילים. רגילות. רגילות. מיידגים. ולמטה. אוקיי? זה תרגיל שעכשיו מאוד קשה. עוד תרגיל ממש קשה שאני אוהב, הוא עוד יותר מפורסם אפילו. זה בעצם המתח בדגל. יש בו הרבה טכניקה. חשוב ששתי הידיים יעבדו בו זמנית, כי בדרך כלל רק יד אחת עולה. בהתחלה תתחילו ממתח פלג שהרגליים הם כלפי מעלה, ותעלו רק עם היד העליונה. נדגים. אחרי שאתם עושים סביבה 5-6 כאלה, בעצם תנסו לחזור להיות ישרים ולעשות את המתח דגל. אם זה עדיין קשה, תעשו פיסוק, כמו שעשינו בתרגיל בשלב השני. עכשיו נדגים בעצם את המתח דגל הקלאסי, הרגיל. אני קצת עייף, אז אני אעשה קצת, אל תצפו למשהו. אני גמור. אני אעשה עוד לך דקה. אוקיי. עוד תרגיל ממש קשה שאני אוהב, הוא הרבה יותר קשה. זה בעצם מתח דגל, טיפה יותר רחב, אבל עם תנועה כזאת. ואז בחזרה לעלות. הוא מאוד מאוד קשה, לא הרבה מצליחים אותו, אבל שווה לעבוד עליו. אוקיי. קצת גמור, אבל בסדר. קיצר, הבנתם אותי, מתח דגל, במצב הזה לדחוף חזק למעלה, ליישר את היד, ואז לרדת. סובב רגע את המסך. מה שחשוב בתרגיל מאוד מייאש, אם לא מצליחים בדרך כלל נשברים, אז אל תשברו. אני מתאמן עליו משהו כמו 3 שנים בערך. והתחלתי מ-0, התחלתי מ2.5, מסרטון שראיתי ביוטיוב, פשוט ואז חרשתי על זה, נדלקתי על זה. עכשיו אני מחזיק 36 שניות. פשוט אל תוותרו לעצמכם. אין פה מה, זה תחרשו על זה, אתם רואים עמוד ברחוב, תנסו עליו פשוט. מקווה שלא פספסתי שום דבר. וזהו.
המון בהצלחה. קאט.